יוסף פשוט לא קשיר לאירוח מפעלים אירופיים. זה לא פשלה של המועדון, זה פשלה של העירייה. אבל בוא נראה כדוריד עכשיו. ירוקים, שחקני דיומידיס. עושים זריקות קלות. מספר 99, חייבים לשים אליו לב, לדאבור טסקוביץ' בין ה-26. מכבי תל אביב בהגנה אגרסיבית למהלך משחק ראשון. מספר 13, מרנגו, המרכז האלבני שפותח שם. כדור ראשון עם הצירה הראשונה של זנגה. ראינו את השוער היווני של דוקאס, שוער שמזנק, אתה יודע, כמעט על כל כדור, ולקח, נתן פה כמה דקות מדהימות לקבוצה שלו. השוער הזה נמוך, השוער הקפריסאי הזה הוא 1.80 מטר, הוא נמוך, נראה אותו בזריקות, נראה מה יש ממנו. ליפץ במרכז, הזריקה הזו של חליפי נעצרת. בוא נקבל דיווח מאקרמן על הכדור. אקרמן, הצבע מעט שונה היום? זה לא הומל? לא, ממש לא. אנחנו רגילים בדרך כלל לכדור בצבע הצהוב הכחול של הליגה שלנו, אבל זה כדור דווקא מהצד היווני. בדרך כלל רגילים שמשחקים עם הכדור של הקבוצה הביתית, אבל הפעם השופט דווקא החליט לשחק עם הכדור שהיוונים הביאו אותם. יפה, אז הוא לא בחר בהומל, הוא בחר בכדור היווני. אצלנו בליגה הכדור הרשמי הוא כמובן ההומל הירקרק, והכדור הזה של איציק חליפי נעצר. דיברנו על איציק, על החשיבות בהבקעה על ה7 מטר לפני המשחק, וכבר הוא מכניס את השוער היווני עם עצירה. לונגוביץ', היווני קפריסאי, הנה חליפי למיטרוביץ', לוקח זריקה גבוהה מדי, אבל הכדור יישאר של מכבי תל אביב. היה מגע ירקרק בדרך של הכדור הזה. הייתה נגיעה של תיאודורוס, מספר 5. חליפי קיבל לטיפה ומקבל גם התנצלות. סורבין הזה שפגע בו וזה שגם לוקח את ליפץ אישי. כדור טוב, היה יכול להגיע לליפץ, אבל עוד עיבוד כדור של מכבי תל אביב. 2:40 עדיין ללא שערים. היוונים ממהרים קדימה לנסות את זה בהתקפת מעבר. זנגה עוצר יפה מאוד, פעם שנייה שלו. נפתח כמו גדול, נתן עצירה גדולה פה. יש גם צהוב לליפץ. סרג'אן ג'ורג'וביץ' עם עצירה שנייה, ואוריאן ליפץ מרכז את משחק ההתקפה של מכבי תל אביב. מיטרוביץ' שמירה 5-1 של היוונים. ליפץ מנסה להשתחרר, בלגן במשחק ההתקפה של מכבי. פתיחה לא טובה של מכבי. למזלנו בינתיים שחקני דיומידיס לא מצאו את המסגרת. נכון שליפץ עכשיו זרק, אבל זה לא בדיוק איום על השער. אתה יודע, ויש מיטרוביץ' ובוסקוביץ' וחליפי, שזו הארטילריה של מכבי, לא מגיעים למצבי זריקה. זו בעיה. דאבדה יוצא טוב, אני מצופפת ברגע הנכון, שוב ניסיון לעצור אותם. טסקוביץ' עולה למעלה, מאבד כדור עם עבירת תוקף. טסקוביץ' זה שנפצע, ועכשיו כנראה המשך ישיר לאותה תקרית בין חליפי לבין גיאורגיוס צרווינס, השחקן הוותיק ביותר של היוונים, השחקן בן 35, בזמן שטסקוביץ' מקבל שם טיפול. יש לנו בינתיים 1-1 בעיבודים בתוך 4 דקות. וכבר הרבה זמן לא ראית את המשחק של דקה רביעית, סוף דקה רביעית, בלי כדור ברשת. זה יבוא, ואולי גם יסדר לנו סקור נמוך. כן, אנחנו עוד לא יודעים מה יקרה, כי זו רק פתיחה, סקור נמוך משחק לטובת האורחת. עוד נשמע עוד דיווח של אקרמן. ראינו את חליפי מדבר עם חברו לצד היווני על כל העניין של האלימות במשחק הזה. חליפי הרי פתח את המשחק הזה וחטף מרפק
אז הצד היווני אומר לו, תשמע, אם אנחנו ניגרר למשחק הליבה, אתה תנסה להחזיר לי, אז המשחק הזה יתחמם עוד יותר, אני מכבד אותך, תכבד גם אותי, שום דבר כאן לא היה בכוונה. שיעזבו את הכבוד, שיתרכזו בספורט, אתמול דיברו על כבוד בווינטר, זה הסתיים במכות. הנה מיטרוביץ', נותן טוב לליפץ, ממהר, באים דרך הפינה עם בוסקוביץ', עצירת שוער שלישית לקפריסאי נונגוביץ', ועדיין 4.5 דקות, לא גולס. מפתה לזרוק מעליו כי הוא נמוך. אבל קצת יש לו מיקום טוב. הנה חליפי, כדור מצוין, בוסקוביץ' יעשה 1-0. סוף סוף מכבי תל אביב כובשת, הספתה של המשחק. שער טוב, שער של הגנה, אתה יודע, של מתפרצת. התחיל לרוץ קצת. נובק בוסקוביץ'. מכבי בונה את המסורת שלה לאט ומצרפת עוד ועוד אוהדים צהובים כחולים למשחקים שלה. טסקוביץ'. בלכר סוגר טוב. בלכר הבקיע 15 שערים העונה בגביע האתגר האירופי. תוספת מבורכת ממקור בהחלט טוב של מכבי תל אביב, וטסקוביץ' נעצר בעבירה. הצהוב לבוסקוביץ', שני של מכבי תל אביב. תאודורוס, כדור טוב, זנגה עוצר, עוד פעם אחת, סמרס. וזנגה מוסיף עוד אחת למאזן שלו, 3 עצירות שוער. חליפי, הייתה עבירה, ישר למכבי תל אביב. דווקא. השופטים מאזרבייג'אן לא רואים או אולי מעדיפים לתת להרביץ, אבל יש כאן הרבה מאוד מכות בכלא גוף עליון, צבא ראש של שחקנים, וכדאי שיתחילו להשתלט, אחרת זה באמת יהיה כאן קטע קשה. טסקוביץ', תאודורוס, זנגה את זה לא מצליח לעצור, שער של היוונים, השער הראשון מגיע מגיאורגיוס צרבינס הוותיק, שערו ה-17, העבירה על דווקא. רקי מרנגו, האלבני, בחור קשוח, שחק בעמדת הפיבוט. קיבל כדור גדול דווקא. לא, קיבל כדור טוב, אבל גם 5 וגם 13, נסו לו סנדוויץ' שם, חבל על הזמן. וחליפי וצרבינס ממשיכים לדבר שם. זה טוב, תמיד אהבתי שיחות פיוס. שיחות פיוס. ליפץ. אנחנו בתוך הדקה השביעית, 2-1 למכבי תל אביב. חליפי. אנחנו צריכים להגיע לפינה לבוסקוביץ', הנה מיטרוביץ', עכשיו זה הולך, אבל הגנה טובה מאוד של היוונים. עיבוד כדור שני של מכבי. טסקוביץ' במתפרצת, סרבינס נותן כדור טוב, מרנגו כובש. אבל יש הרחקה ל2 דקות. מה אומרים השופטים? דווקא, פעם ראשונה בחוץ לדקתיים. יש שער ליוונים לדעתי, או שזה יהיה כדור ב7 מטרים? יש שער. יש שער, שער ובונוס. עכשיו היוונים בפאוור פליי, כשאנחנו בשוויון 2 ונועלים את 7 הדקות הראשונות, סקור נמוך. קבוצה היוונית מאופיינת בהגנה קשוחה, בינתיים זה בא לידי ביטוי. כן, הם שומרים גבוה עכשיו, מכבי בשחקן פחות בשדה. הנה, עוד איפור, בוסקוביץ' מאבד, אבל יש עבירה. של סרבינס. רגליים מהירות יש לקו הראשון שלהם. עומדים עם 2 קדימה, לעתים 3. לחץ על הקו האחורי של מכבי. נשים לב לסמרס מספר 17, אתה מדבר על רגליים מהירות, יש לו רגליים מאוד קלות, ולבוסקוביץ' יש יד מהירה, יד שמאלית אדירה. השני של בוסקוביץ', השלישי של מכבי.
חייבת לשים לב לצרווינס, זהו תאודורוס נותן כדור מצוין, זנגה עוצר את האלבן. דקות גדולות של זנגה, אבל הכדור הזה עכשיו, אם נראה את זה עוד פעם, פשוט, אתה יודע, דיש חבל על הזמן, שים לב. פשוט העמיד אותו מול שוער. הבחור הזה צריך קצת יותר תשומת לב, מספר 5, מלאגונו קונו, אתה תגיד את השם שלו. תאודורוס, תעזוב אותך מלאגונו קונו. איך? תאודורוס. תאודורוס מסלוניקי. אתה מבין? צלוניקי. אבל באמת צריך לשים עליו עין טובה. הבחור יש לו כדוריד, הכדור הזה עכשיו היה חזק. תשמע, ארגוס יומידיס מגיעה מעיר של לוחמים, ארגוס אחת הערים הגדולות והוותיקות והעתיקות והמפוארות במיתולוגיה היוונית, בכלל בהיסטוריה היוונית. אבל היום זה קטנצ'יק. היום זה קטנצ'יק, 25,000 תושבים. אז הם נתנו פייט לספרטה, ללא הפסקה. אתה אומר זה הסוס הטרויאני של מכבי. דיומידיס היה בתוך הסוס הטרויאני. איפה הגנה? טוב שיש את זנגה. זנגה פשוט עם עצירה שישית כבר, נכון? חמישית, אבל מדהימה. פשוט באמת נותן כאן מומנטום למכבי שלא מנצלת אותו. של 10 דקות, דקה עשירית, רק 2 שערים. ומכבי לא מצליחה גם לייצר מעבר וגם להגיע למצבי זריקה. לזכותם של היוונים חוזרים מהר מאוד, חטפו שער אחד בפס ברק אחרי עיבוד כדור, אבל חוזרים מהר מאוד להגנה. דיברנו על היוונים כהיווניות שראינו כאן כקבוצות מאומנות. עוד לא ראינו מספיק מהקבוצה הזאת, מארגוס דיומידיס, אבל ברור שיש שם מאמן. עברה על מיטרוביץ' הגיע בטמפרטורות גבוהות לגמר הגביע מול הפועל ראשון. לא הפסיק לדבר עד שנפרד מהמגרש. הנה דווקא, חזר משתי דקות הרחקה. מיטרוביץ' הולך פנימה, אבל עובר עבירה, תאודורוס מוציא שם עבירת תוקף. הוא עוד לא במשחק, זה עוד עיבוד כדור, הוא עוד לא במשחק מיטרוביץ'. לא הגנה, לא התקפה, לא מוצא את עצמו, רק דורך על הקו. וכך חשוב לראות כמה חליפי מהיר בירידה להגנה. הוא בינתיים מונע שם מהלכים מסוכנים מכיוונו של צרווינס, שמשחק בפינה השמאלית של התקפת דיומידיס. צרווינס, טסקוביץ', אני אגיד לך מה... איזה גול נהדר. אני אגיד לך מה הייתי רוצה לראות, אני לא יודע מה מצבו של ויריץ', עד כמה הוא יכול לתת דקות. דיברו על כך שהוא יוכל לתת דקות במשחק, ואז מיטרוביץ' באמצע, ויריץ' לידו, ואז חליפי ואיך קוראים לו, ובוסקוביץ' שבצד שלהם. מתפרצת של סמארס, עוד אחד, ומהפך לדיומידיס, 4-3 בדיוק בדקה 11 שמסתיימת. שים לב, מכבי כבר עם 4 עיבודי כדור, חטפה מזה 2 שערים. סמארס שער ראשון במשחק, 28 שערים העונה באירופה. יש עבירה על בלכר, יש שריקה וגם יהיה צהוב לסמארס. צהוב שני של היוונים. צר בצורה אלגנטית את הניסיון הזה של בלכר. גם את זה צריך לדעת לעשות. בוסקוביץ' יהיה על קו העונשין מ7 מטרים לאחר שחליפי החמיץ מול השוער הקפריסאי. בוסקוביץ' כובש, משוב. שרוע 50 העונה בצ'אלנג' קאפ. נובק בוסקוביץ'. טסקוביץ'. זהו חרלמפוס מליוס המרכז, תאודורוס, טסקוביץ'. צרווינס עושה עכשיו את שינוי הכיוון, מנסים לבודד שם את טסקוביץ'. תאודורפולוס, כדור טוב, אבל זה בחוץ. ירידה מהירה מאוד להגנה של דיומידיס
המאמן שלהם לא הפסיק לדרבן אותם. עכשיו בא חליפי, וחליפי נעצר. הוא קטן וגמיש הקפריסאי. ומגיע, נונקוביץ' ונפתח טוב. ומכבי תקועה בהתקפה. ומכניסה אותו למשחק בזריקות מ8 ו9 מטרים. תשמע, שראיתי את השוער הקפריסאי, חשבתי שהוא כל היום אוכל סופלקי, כי הוא קצת הגלגל, צריך להודות. בסדר, ראיתי כבר גלגלים. תשמע, כן. הבחור קפיץ. הבחור קפיץ, נכון שהוא נמוך, אבל בגלל זה הוא שוער ביוון ולא במקום אחר. לחטיבת הכדור של נובק בוסקוביץ'. סמארס עושה את כל הדרך, אבל בוסקוביץ' נעצר! וואו, איזה שוער. הוא זרק על השוער, השוער רק פתח, הוא זרק עליו. שים לב, הוא זרק עליו. לדעתי הוא פשוט פגע לו ביד או בגוף, ואיפה זה היה? לא, ביד. בכתף. כן, הוא פשוט נפתח, אתה מבין, הוא זרק עליו. שוער עשה את מה שהיה צריך לעשות. נכון. אין הרבה מה לעשות ש440 גרם האלה באים אליך מההקמה, שאמן לי. טוב שלא באים אליי. נכון. אמרתי לך, זה כמו קופים. שזורקים עליהם בננות ושמחים שזה פוגע בהם. אותו דבר כאן עם הכדור. שני המקרים הם הכרחים ונהנים. חסקוביץ', הגנה אגרסיבית של מכבי, סמארס עושה גול. תשמע, אתה יודע, too easy מה שנקרא, הם באמת עושים צחוק מהחבר'ה של מכבי. אבל בוא נקווה באמת להתאוששות, והתאוששות חייבת לבוא נגד ההגנה. נכון שזה לא סקור גבוה, אבל אני מזכיר לך שלמעט שער אחד, הם עושים את השערים שלהם במשחק התקפה מסודר בסט גיים, והם מוצאים תמיד שחקן לבודד מול זנגה. פשוט זנגה ביום טוב לקח פה 5 כדורים שהיה יכול להסתיים אחרת. מיטרוביץ' נותן לדוודה בפנים, דוודה מבקיע. אסיסט מצוין, סיומת טובה של עומר דוודה. דוודה עם השני. 75, מכבי לא מצליחה לעבור את יומיליס. פוסקוביץ', זנגה מחכה לו. ג'ורג'וביץ' עם עצירה שישית, מכבי מגיבה עם פוסקוביץ'. הרביעי של הסרבי, 6 מכבי. כן, שני גם מתפרצת, שזה מספרים שאני אוהב לראות. אתה מבין שטיק טק, עצירה ואו עיבוד, במקרה הזה עצירה. פס אחד של חליפי, מוצא את בוסקוביץ' מול שוער. ככל שירבו כאלה, יהיה יותר קל לשבור את האורגן. תודורוס רוצה את זה, מקבל, עדיף לוותר על הזריקה, נחכה לתנועה מלאה, צ'סקוביץ' לסמארס, גלכר חייב לסגור שם. סרבינס מחמיץ את זה, פוגע בעמוד, הכדור של מכבי. האם מכבי עכשיו תוכל לפתוח פער 2? חליפי, בוסקוביץ' עובר טוב, מאבד כדור. עיבוד 50. תודורוס רוצה עוד עיבוד כדור, הפעם של היוונים. כדור טוב לבוסקוביץ' שיעקוץ. יצר! תשמע, זה מדהים מה שעושה כאן השוער הקפריסאי. 6 עצירות והוא עוצר 2 מתפרצות של בוסקוביץ'. לא להאמין. יפה. אין כבוד. תשמע, מסתבר שהגודל לא קובע בסופו של דבר. לא שוער גבוה, אבל עם מיקום מצוין, נפתח כמו שצריך, ומוריד את הביטחון של בוסקוביץ' ומחייב את אבירש לקחת טיימאוט. תראה, אתה בוא נשמע את הטיימאוט, אחרי זה נגיד מה קורה. עוצר שם את המשחק. לכר
נובק בוסקוביץ', מכבי לא מצליחה לפתוח כאן פער. יומידיס מתגלה כקבוצה עיקשת. מיטרוביץ' נותן טוב לבוסקוביץ', חליפי מנסה את המסירה פנימה, אבל שוב מרנגו לוקח את זה.